בוקר טוב ג'מאה, אהלן אהלן, מה שלומכם? תקשיבו, סיפור אמיתי. שתי סיפורים אמיתיים. הראשון, לפני כמה ימים בא אליי הבן שלי הקטן כפר עליו בן 11, אומר לי, אבא, איך זה להיות בזוגיות ולהתחתן? אמרתי לו, כפר עליך, יא בני, תקשיב טוב. אתה זוכר, קניתי לך מחשב של משחקים לפני שנתיים, ומאז אתה כל פעם מוסיף עוד משחק ועוד משחק ועוד משחק. אומר לי, כן אבא, מה הקשר? אמרתי לו, עכשיו תאר לך שאני בא למחשב שלך, מוחק לך את כל המשחקים שיש ומשאיר לך רק משחק אחד. מה עונה לי ילד בן 11? אבא, אני לא חושב שאני רוצה להיות בזוגיות, אני אשאר אבק ו... יהנה מהחיים. בקיצור, אתם יודעים, אבא שלי זיכרונו לברכה, הוא היה סדלר. כן? אבא שלי זיכרונו לברכה היה סדלר. עשה עוד כמה דברים, הוא לא היה איזה איש הייטק, אבל ברוך השם היה סדלר. וכשהיינו ילדים קטנים, נכנס אחד השכנים והביא לו נעל לתקן, והוא כנראה התגייס לצבא ושכח מזה. אחרי 20 שנה הוא מוצא קבלה שהוא שם אצל אבא שלי זכרונו לברכה, נעליים לתיקון. אמר, וואלק, 20 שנה, לך תאמין, יהיה, לא יהיה, ואתם יודעים מה? וואלק, אני אבדוק. למחרת על הבוקר מגיע לחנות של אבא, לסנדלריה של אבא שלי, אומר לו, אדון ראובן, מה שלומך? אומר לו, בסדר, אדוני, מה שלומך? אומר לו, בסדר. אומר לו, לפני 20 שנה שמתי אצלך נעליים לתיקון, אתה חושב שיש מצב שיש לך אותם עדיין? אבא שלי אומר לו, יש לך קבלה? אומר לו, כן. אומר לו, תבין, נותן לו את הקבלה, מסתכל. אומר לו, חכה רגע, אבא שלי זוכר לברכה הולך מאחורה. פתאום הוא צועק, תגיד, אתה מנחם שהבאת את הנעליים השחורות לתיקון? הוא אומר לו, כן, כן, אני מנחם. הוא אומר לו, תבוא מחר, יהיה מוכן. I love you forever, שיהיה רק בשמחות, שתמיד נצחק, נהנה, שמש יפה, פרנסה טובה, בריאות, הכל לשאר, אמריקה. יאללה, רק בשמחות, ביי!